זה דורי מנור, אני אספר לכם עליו ככה בקצרה, הוא אפילו לא יודע מה אני הולך להגיד עליו. הוא משורר, מתרגם, עורך, מסאי, חוקר ספרות ישראלי, חתן פרס יהודה עמיחי למשוררים עבריים, וחתן פרס צ'רניחובסקי לתרגומי מופת, פרסם 4 ספרי שירה, תרגם שירה בצורה מופלאה של בודלר, של ויקטור הוגו, של לורקה, של אלן גינצברג, תרגם פרוזה משל מולייר, וולטר, ז'ול ורן ואחרים. ב-2005 ייסד את כתב העת הו, המוקדש לפרסום שירה, פרוזה, מסות ותרגומים. ב-2001 ראה אור על עברית שלו לאופרה אלפא ואומגה, שהוצגה באופרה הישראלית על ידי האופרה בלחן של גיל שוחט. ב-2015 כתב את הליברית יחד עם אנה הרמן. ב-2015 ראתה אור אסופת שירה להטבית שלו בשם נפלאתה בהוצאת חורגל. בשנת 2012 ראה אור ספרו אמצע הבשר שירים 1991-2011. ועכשיו אני רוצה לקרוא לכם מה כתב עורך הספר פרופסור דן מירון, שהוא אחד ממבקרי הספרות החשובים ביותר בדורנו, על דורי מנור. מבחינה איכותית שירתו של מנור היא לא פחות ממושלמת, בדומה לפסלונים מסוג מסוים, קוטן מימדיהם הפיזיים של שיריו אינו נוטל מהם את מחוות הגודל והתנופה של פסלי כיכרות ורחובות עיר. בזכות השלמות הפנימית, המוסרית והאסתטית שלו, היא פותחת שירתו, שירת מנור, חלון בבית הספרות הישראלית. החלון הזה לא יהיה אפשר לסגור. והיום אני רוצה שאתה תפתח לנו את החלון ליונה וולך. דורי מנור. נועם, כן, אני לא הייתי מוכן לזה. בסדר. תראה, העלית הסומק לחיי. זה חלק, בוא נדבר ככה כמה מילים. נולד ב-1944, הוריה עלו מבסרביה, היו מייסדי כפר אונו, הלכה לעולמה בגיל 41. 41. שאגב, גיל קטלני במיוחד למשוררות, גם רחל בלובשטיין הלכה לעולמה בדיוק בגיל הזה, 41. אנחנו נדבר על הקשר הספרותי ביניהם. אביה, מיכאל וולוך, נרצח במלחמת העצמאות בקרב על גבעה, כן, הוא היה בחטיבת אלכסנדרוני, והוא נהרג שם כשהיא הייתה בת 4-4.5, משהו כזה. כן, הוא היה בן 36. והיא גדלה בעצם ברחוב שנקרא על שם אבא שלה. כן, כי הוא היה ממייסדי כפר אונו, אז בעצם כן, כל חייה שם היא גרה. רחוב וולה. ואני קראתי שהאימא שלה הייתה שותפה בהקמת בית הקולנוע היחיד בקריאת אונו, עוד ב-1953, ובעצם יונה וולך בילתה את חייה הילדותיים בתוך בית קולנוע. גדלה שם בתוך העולמות האלה של המערבונים ושל הסרטים האיטלקיים ואמריקאים, וזו הייתה אהבת חייה כילדה. מעולם אכן לא יצאה את גבולות ישראל? שזה דבר שמדהים אותי בכל פעם מחדש. כן. היא היחידה בדורה. תחשוב על כל ה... דוד אבידן, וזך שהיה שנים בלונדון, וויזלטיר שרק נסע כל הזמן לפריז ולאנגליה. היא לא. וזו כמובן הייתה בחירה. בסוף כיתה י' סולקה מבית הספר התיכון חדש, והמשיכה את הלימודים בלימודי ערב. למה סולקה? טוב, למה יונה וולך סולקה? אני חושב שהיינו צריכים להתפלא אם היא לא הייתה מסולקת. כבר אז היא בלטה כנערה, בוא נגיד, פראית ואימפולסיבית, ולא הייתה בדיוק תלמידה מצטיינת. כשהייתה בת 17 נרשמה למכון אבני לאומנות הציור והפיסול. מה, היא עדיין פסחה על שתי הסעיפים? כן, היא חיפשה את עצמה כאומנות. בין שירה לבין פיסול, זה מעניין. לזכותה יאמר, לזכותה, זאת אומרת, מעניין לציין שמהר מאוד היא קלטה שציירת היא לא. היא למדה שם, ושם היא הכירה בפעם הראשונה מה שאפשר לכנות אנשי בוהמה, נגיד, אומנים מכל מיני סוגים, אבל היא הבינה שלא בזה כוחה. ומהר מאוד עברה רק לכתוב. כשהיא עדיין נערה, בוא נדבר קצת על ההתנהגות הבלתי ממסדית שלה. באיזה מובן? אמרו שהיא נערה סוערת, או דיברו ביישוב, מה בדיוק? תראה, ההפלה הראשונה שלה הייתה כשהייתה בת 16, פחות או יותר. כן. ואתה יודע, בתקופה ההיא זה לא היה מן המקובלות. בטח לא בגיל כל כך צעיר, היא לא ניסתה לרגע להסתיר את קשריה עם גברים בגיל שנערות אחרות עוד היו ככה הרבה יותר מכונסות, ובטח במקום קטן... גברים ונשים. נשים יותר מאוחר, כן. אבל כן, בהחלט. וישנה סיגריות בשרשרת בגיל 16. וישנה סיגריות, ולא רק סיגריות. כבר אז. כבר אז, וכן, כן, זה היה חלק מהעניין. עכשיו, אני מבין שסמוך לסילוקה מתיכון חדש, היא בעצם נכנסה להיריון,
ועברה הפלה. כן, זו הייתה הפלה הראשונה מבין זוגה הראשון, עוד בכפר אונו, אבל לגמרי לא הפלה האחרונה. אני ספרתי בביוגרפיה הזאת שכתב יגאל סרנה, לפחות ארבע הפלות. ארבע הפלות? לפחות ארבע הפלות, וסביר מאוד להניח שלא את כולם אבל מציין. אבל אין לה, לא היו לה ילדים. לא היו ילדים. טוב, אנחנו נדבר על התופעה הזאת ועל על הטראומה הזאת שמגיעה לידי ביטוי גם בשירה שלה. בוא נדבר על הספר הראשון שלה, יש לי אותו פה, בהוצאה המקורית שלו, נכון? נדמה לי ככה, לא? כן, כן, זו מקורית נדירה, זה רק להחזיק את זה, זה מרגש. ככה, משהו אישי, אני לקחתי את זה ככה מהספרייה של הבית שלי, אז אני אשתי שהלכה לעולמה השאלה, נאוה סמל, כתבה ביוני 1985, אתה כותבת הרבה מאוד על הספרים, ספר מקסים. איזה יופי, איזה כתב היה. ספר מקסים, כתוב. כדאי לכתוב על ספרים, זה נשאר לדורי דורות. מה המיוחד בספר הקונטרוברסלי הזה, הייתי אומר את הביטוי הזה? הספר הזה היה ספר מהפכני, ממש, ככה. משתמשים יותר מדי בשם התואר הזה, מהפכני, אבל זה המקרה שבו באמת אפשר להגיד, ספר שסימן תקופה. ספר שהכניס את השירה העברית לדור חדש, לדור שנות ה-60, על כל מה שמשתמע מזה. אף אחד לא כתב ככה לפניה. איזה מובן, דורי? גם במובן הפואטי ממש, זאת אומרת, אם אתה מסתכל על התחביר, על סדר המילים, זה הרי נתפס אז כמוזר מעין כמו, כמשהו מסורס ממש, שפה מסורסת, אבל רק ברבות הימים התברר עד כמה זה היה מהפכני. וכמובן, מבחינת התכנים, בראש וראשונה, מי העז לכתוב באופן כל כך גלוי, כל כך חושפני, כל כך חד משמעי על נושאים, שעד אז היו בבחינת טאבו. אני לא מתכוון עדיין לשירים היותר מאוחרים שלה, כשזה באמת פרובוקציות על גבי פרובוקציות. לא, כבר בשירים הראשונים הכל כך ייחודיים ויפים שלה, היא כותבת על הפלות, היא כותבת על התאהבויות שהן מלאות חשק ותשוקה, ולא בלשון רמזים. הפרסום הראשון, מתי היה? ממש ממש ראשון, יש על זה הרבה מאוד ויכוחים, אבל כן. טכנית זה היה בפעם הראשונה בעיתון דבר, אנחנו בשנת 62. פורסם שיר שלה? פורסם שיר שלה, איזה כן, שיר? במוסף של דבר, אחד השיר, אני לא זוכר. זה לא מופיע בקובץ. לא, זה שיר שהיא גנזה אחר כך. אבל השירים הראשונים שלאחר מכן ראו אור רק משנת 64. מי כאילו המצנת שלה? אם אני עכשיו אנקוב בשם, אני מקווה שלא יושב כאן, נגיד... אין פה חוקרי ספרות, יש פה חובבי ספרות. היה על זה מאבק איתנים, כל שנות ה-70 רבו על זה ריב גדול מאוד. מי רב? אנשים כמו גבריאל מוקד, פרופסור גבריאל מוקד, שטען בתוקף שהוא גילה אותה, משורר ופעיל, ככה אקטיביסט פוליטי, מקסים גילן. נכון. שהוא גילה אותה, אחר כך מנחם פרלי. הוא פרסם אותה בכתב העת עכשיו, נדמה לי, נכון? מוקד פרסם בכתב העת עכשיו. מנחם פרי גם כן אומר. מנחם פרי, טוב, הוא לא יכול להגיד שהוא הראשון שפרסם אותה, כי עובדתית פרסם אותה קודם, אבל לא, הוא באמת הראשון שהכיר בגדלותה. אז כל אחד והסיפור שלו, אתם יודעים, עורכים של כתבי עת, ואני אומר כאורך של כתב עת, מאוד רוצים להיות מי שגילו את הקול הבא, גילו את הכישרון הגדול הבא, אז כן, הם רבו עליה. עכשיו, כשמדובר בבחורה צעירה כל כך בולטת, כל כך יפה, כל כך אימפולסיבית, כל כך פרובוקטיבית, אז ודאי, אי אפשר שלא לריב עליה ממש. אבל האמת היא שמי שגילה אותה הלכה למעשה באמת הוא מקסים גילן. מקסים גילן שהאיש מוזר, מה הוא היה? הוא היה עורך ספרותי? הוא היה, קשה להגדיר אותו במילה אחת, הוא נולד בכלל בספרד. והוא נלחם, או לפחות זה המיתוס שהוא טיפח במלחמת האזרחים בספרד עוד. והוא למד בבית ספר קתולי, ויש הרבה סיפורים עליו. כשהוא הגיע לארץ, הוא כתב שירה בעברית, שהייתה שפתו השלישית או הרביעית או משהו כזה, והוא היה איש בוהמה, במובן הכי מקובל של בוהמה, כן, אלכוהול וסמים וסקס והכל גם יחד, והוא התוודע אליה דרך נחום כהן. נחום כהן המכונה קין, שהיה בחור אז מאוד צעיר, בולגרי, ארכיטקט לעתיד, בחור מוכשר מאוד. היא הלכה לצבא או שהיא לא הייתה? לא, היא לא הלכה לצבא. לא הלכה לצבא. לא, היא לא הלכה לצבא. שוחררה על סעיף פסיכיאטרי? לא סעיף פסיכיאטרי דווקא. היא באה ואמרה שהיא יתומת מלחמה, מה שנכון, ואמרו לה, היא אמרה שהיא לא רוצה להתגייס, ואפשרו לה לא להתגייס. מכל מקום,
לא הייתה בצבא, הייתה באמת במכון אבני, ומהר מאוד נכנסה לסוג של חיי בוהמה, אבל המשיכה לגור אצל אמא שלה. המשיכה לגור שם בכפר אונו, במין בית גינה שבמקור היה ממש מראשוני הבתים בכפר. הם מבסרביה, יגאל סרנה, שיש לי פה את הספר, יגאל סרנה הקדיש ספר שלם לחקר חייה, אז הוא הלך וראיין את כל הבסרבים והמשפחות שלהם, של וולך והמשפחה של אמא שלה וכל מי שנותר בחיים כשהוא עשה כבר את הספר. אז שם דברים, על סמך מה? כן. נפלא. באיזה אופן הביכה, זה מרתק לשמוע, כי זה לגמרי לא מה שאומר כאן יגאל סרני, אז כן. גילוי חדש. עם כל הכבוד שיש לי למורים שהיו לנו בתיכון חדש, הם לא הבינו מה היא מדברת. היא הייתה גדולה לשלושה משפרים. טוב, אבל סילקו אותה מתיכון חדש, בגלל שהיא נכנסה להיריון, או מסיבות אחרות, אני לא יודע. לא, בוא, טוב, בוא טוב לשמוע, כי בעצם אנחנו כאן סותרים את מה שאומר יגאל סרני, וזה מעניין. טוב, זה עילה ללשון הרע. ממש ככה. השם דברים, סליחה, אני מוכרח להמשיך בשיחה עם כל הכבוד. השם דברים. השם... כן, מניין הוא לקוח. השם דברים... היא החליטה לקרוא לספר. היא החליטה לקרוא לזה דברים, דבר כמובן גם במשמעות של מילה, בראשית היה הדבר, אבל טוב, זה לא הספר הראשון בעברית שקוראים לו ספר דברים. בוא נקרא את השיר הראשון שאתה בחרת, שנקרא יונתן, זה שיר חזק מאוד, אנחנו נראה את זה על המרקע, אני מבקש לאפשר למרואיין שלי להתבטא. דורי, תקרא בבקשה את השיר, השיר נמצא על המרקע כשאתה קורא אותו. השיר הראשון שפותח את הספר הראשון של יונה וולך, יונתן. אני רץ על הגשר והילדים אחריי. יונתן, יונתן הם קוראים. קצת דם, רק קצת דם לקינוח הדבש. אני מסכים לחור של נעץ, אבל הילדים רוצים. והם ילדים. ואני יונתן. הם קורטים את ראשי בענף גלדיולה ואוספים את ראשי בשני ענפי גלדיולה ואורזים את ראשי בנייר מרשרש. יונתן, יונתן, הם אומרים, באמת, תסלח לנו. לא תיארנו לעצמנו שאתה כזה. שיר חזק מאוד, ומי זה יונתן? יונתן זה קודם כל היא, יונה, יונה וולך. השם הזה, האנדרוגיני יונה, אגב יונה קראו לה על שם דוד שלה חשבו שהוא נספה בשואה, לבסוף התברר שהוא נשאר בחיים, מצאו אותו, אבל בינתיים כבר קראו לה בשם הזה שהיא תאווה, היא כתבה ככה בנעוריה, את השם מחורבה נתנו לי. והשם יונתן הוא ודאי משחק על השם שלה, אבל זה בראש וראשונה יונתן המקראי. יונתן עם הסיפור על, כן, רק קצת דם לקינוח הדבש, חלת הדבש שם, אתם זוכרים במקרא, והענף הזה, ענף הגלדיולה, מה זה גלדיולה, למה מכל הפרחים בעולם דווקא גלדיולה? אני חושב שזו המילה סייפן בעברית, הסייף הזה שבו אפשר לכרות את הראש, תראו את האכזריות כאן, אבל כמה האכזריות פה מעוצבת ומהודקת וכמה היא חדשנית באמת, תחשבו מי העז קודם לכתוב ככה. והסיומת הזו, לא תיארנו לעצמנו שאתה כזה. מה זה כזה? מה זה כזה? זאת שאלה שתישאר כנראה לעולם פתוחה, אבל כזה זה אותו ילד נצחי ועל זמני שהוא מיעוט, שהוא נרדף, שהוא לא כמו אחרים, שהוא שונה מכל השאר. אותו ילד שרודפים אחריו, שהרוב, שככה החבורה של המקובלים ושל הנכונים, המוסכמות החברתיות באשר הן, עודפות אותו וקורטות את ראשו באותו ענף גלדיולה. דורי, אתה יודע, אני מחזיק פה ספר של לילי רתוק, הרבה ספרי מחקר נכתבו על יונה וולך, והיא דווקא אומרת שגיבור שירה של יונה וולך, יונתן, מזכיר את דמותו של ישו.
לא רק בגלל התנכלות ההמון, הילדים, ליחיד, אלא גם בגלל אזכור חור של נעץ. נכון. זה נכון, פרשנות נכון, מעניינת. נכון. מאוד מעניינת, כן. מאוד מעניינת ובוודאי משכנעת. אתה בעצם אמרת לי בשיחה מוקדמת שהשיר הזה, יונתן, בעצם מנהל דיאלוג עם שיר אחר, באותו שם פחות או יותר, של המשוררת רחל. נכון, שזה דבר, זה דבר מאוד מעניין. אנחנו תכף נשמע את השיר הזה של רחל, אבל גם לרחל, בלובשטיין. רחל, אנחנו בעצם שני דורות שירים קודם. רחל נולדה ב-1890, שם ברוסיה, במחוז סרטוב, והלכה לעולמה בשנת 31, כאמור באותו גיל, גיל 41, גיל פטלי, כאן בישראל, בפלסטינה דאז, יונה וולך הכירה את השיר הזה של רחל, אפילו לומדים הרי רחל בבית ספר, ומעניין לראות שתמיד יש איזשהו דימוי של יונה וולך כמישהי שכותבת כתיבה לגמרי אינטואיטיבית, לגמרי אינסטינקטיבית, ככה משהו שמתנבר מתוכה ואין לה תקדימים ולא מסתמך על שום דבר, זה נכון ולא נכון. וכאן זו דוגמה מובהקת של שיר שהיא כותבת, השיר הזה יונתן, ככל שהוא ייחודי, ככל שהוא חדשני, הוא מתכתב, הוא עומד בזיקה מובהקת עם השיר הזה של רחל וגם כמובן עם הסיפור המקראי. אני קורא לבמה את השחקנית הנהדרת יובל שרף, שהיא תקרא לנו את השיר של רחל יונתן, לפי בחירתו של דורי מנור. היי, שלום לך. שלום, שלום, תודה על האירוע. היא תלווה שלום. אותנו, מגיע לה מחיאות כפיים. תודה רבה. נכון. יונתן, מבעד לדוק מרחקים, צלם ענוג. נערך בתלבושת הדר, לב אמונים לא נטש רע בצר, ובקרב אחור לא נסוג. ועליך למות, יונתן? מאגום נתיב אדם בעולם הזועם. על כולנו במחיר החיים לשלם את מעט הדבש הטעום. אנחנו נמשיך לדבר, את שבי פה על ידינו יובל בבקשה. התגובות לספר הראשון של יונה וולך הן חסרות תקדים מבחינת הקהילה הספרותית, החברה הישראלית, האינטלקטואלית. תן קצת, איזה אנדרלמוסיה היא עשתה. פשוט הלם, זה חילק, ממש פילג ככה מההתחלה את הסצנה הספרותית המאוד קטנה, אז בסך הכל מבחינה מספרית, אבל מאוד גואשת לאוהבים ולשונאים. למי שמיד אמרו, יש כאן דבר מדהים, יש כאן חידוש מדהים, מטורף, ודבר שלא היה כדוגמתו אצלנו, לבין אלה שאמרו, זה לא שירה. זה לא שירה, זה לא כלום. זה לא שווה שום דבר, והפלוגתא הזאת נמשכה הרבה מאוד זמן בעצם. לקח, היום אנחנו קוראים את יונה וולך ואומרים, זה חלק מהקנון, זה כבר שירה כמעט מעז להגיד קלאסית, טוב פרובוקטיבית, טוב אימפולסיבית, אבל קנון. אז בכלל, בכלל לא. מעניין שיונה וולך באחרית ימיה, ממש ככה כשכבר ימיה היו קרובים למות, זכרה רק את הביקורות הקטלניות. זה דרך אגב רוב האומנים. רוב האומנים. זוכרים רק את הביקורות הרעות, לא זוכרים את הטובות. אבל אמרו על זה, אמרו על השירים שהם אלימים ופיריים ונועזים וסוריאליסטיים וצבעוניים. והכל נכון. אז אנחנו רוצים לשמוע עוד שיר מפיה של יובל, שיר שנקרא אבשלום, ודורי, אתה רוצה לדבר עליו לפני שהיא קוראת או אחרי שהיא קוראת? לפני, בוא נגיד. לגבי הנושא הפלה, כי כדאי שהציבור יהיה מודע לעניין הזה. בעיניי, אני ככה אגיד דבר מרחיק לכת, אחד היפים ביותר שנכתבו בעברית מודרנית, שיר קורע לב, שיר קשה ביותר, שנכתב על ההפלות, על ההפלה הראשונה בעצם, אבל ימים... שלה או של חברה שלה? אז יש כאן ויכוח, אבל בסופו של דבר כנראה שלה. בכל אופן, גם אם זה נכתב טכנית על חברה שלה, הכירה את זה היטב מעצמה. יובל. אני מוכרחה פעם נוספת להיזכר בבני אבשלום, ששערותיו נתפסו ברחמי ולא יצא לי. לגמור את אבשלום בני, אני בונה אפשרויות הרגשתי, הרחמים שוטפים בי, והרעב האפשרי, רצונות התורשה ואבשלום שלא הורשע. בגלגול אחר, אבשלום יהיה אהובי. ואני אחוש זכרה כשאבשלום אהובי, את
תחושה גופנית או איך בטני ריקה מאבשלום בני. סידור של כוכבים נופלים וחרב מכה במגנט על ליבה. הרגשה מדויקת. במתי לכם ועל מה תנוח הרוח? לאן תסעך הרוח, בני? אני רוצה שתתייחס למשפט הזה. אני מוכרחה פעם נוספת להיזכר בבני אבשלום שסערותיו נתפסו ברחמי ולא יצא לי לגמור את אבשלום בני. השורות האלה מהלכות עליי קסם, הן כל כך מופלאות, ואם אנחנו שוב נחזור למקרא ולסיפורי התנ״ך, אנחנו זוכרים את הסיפור על אבשלום שסערותיו נתפסו בעץ האלה. וכאן במקום עץ אלה יש לנו באמת תמונה מרעישה באכזריותה ובדיוקה של, כן, של הפלה, של עובר, ששערותיו נתפסו ברחמי. אף אחד לא העז לכתוב ככה קודם. והסוריאליזם שדיברו עליו בהקשר שלה הוא כאן באמת זועק והוא מופלא ביופיו. והנה עוד דוגמה לאופן שבו לוקחת יונה וולך, משוררת שאנחנו נוטים לייחס לה הכל חוץ מאשר זיקה למקורות נניח, את הסיפור המקראי ו... עושה ממנו דבר עכשווי לחלוטין, אבל הזיקה נותרת זיקה. אנחנו נמשיך לקרוא מהספר הראשון, כי הוא ספר מכונן, אפשר לומר, אבל כמה מילים על קולה השירי הייחודי של יונה וולך בספר הזה, בדברים. תן לי כמה מילים יש על, לנו כאן על הקול, כבר... על השון הזאת, התחביר שלה. אפשר לראות שאפילו השיר הזה אבשלום, אין בו אף פסיק ואף נקודה. ואף מקף ואף נקודה פסיק, רק בסוף נקודה כדי להראות שהשיר יסתיים וזה הכל. בעצם קודם ישבתי עם יובל שם מאחורי הקלעים כדי שיובל תתכונן לקריאה, וזה כל כך לא פשוט וכל כך לא מובן מאליו לקרוא את יונה וולך. כמה יותר קל לקרוא, כמו שיובל קרא קודם את רחל למשל. אנחנו יודעים איפה מתחיל משפט, איפה מסתיים משפט. אנחנו יודעים איפה יש נקודה, איפה יש פסיק. שירה מסורתית, שירה קלאסית, נהדרת, אבל קלאסית. אצל יונה וולך לא, הכל נבלל. הכל נפרע, הכל נפרם. שורה נכנסת לתוך שורה, משפט נכנס לתוך משפט, אבל זה לא קפריזי, שימו לב, אין פה איזה גחמה שגיונית, לא. הדבר הזה הוא מעשה של אינטואיציה אומנותית אדירה, ומהבחינה הזאת אנחנו יכולים להשוות את האקט שעשתה יונה וולך לאקטים דומים שנעשו בכמה וכמה אומנויות במודרניזם. בעצם כשיונה וולך מכניסה שורה לתוך שורה, מבטלת את הפיסוק ומסרסת את התחביר, הרי זה כל כך דומה לדברים שאנחנו ראינו למשל בציור, נדבר על ציור מופשט, נדבר גם על קוביזם בהקשר אחר, זה כל כך דומה לדברים שראינו במוזיקה במאה ה-20, ויש פה אולי גם איזשהו דבר שאפשר להקביל אותו לפופ, אנחנו כבר ב-60s, יונה וולך כותבת את השירים האלה כשברקע כבר לא מתנגנים שירי ארץ ישראל הישנה והטובה, גם הם עדיין ברקע, אבל קודם כל יש כבר פופ ויש כבר רוק, והדברים האלה בפעם הראשונה מטפטפים לתוך השירה העברית, וגם הדמויות האלה שהיא... אנחנו ב-1965, 66. קודם, בעצם את השירים לפני האלה... לפני מלחמת ששת הימים, כן, תשים לב. כן, התקופה הברוכה שבין 56 ל-67, התקופה שהיה נדמה שיש כאן איזשהו סיכוי לנורמליות, כן, היו כמה שנים כאלה. יונה וולך אז גדלה בשנים הללו, ולתוכן נבטה השירה שלה. עכשיו, כאמור, כמו שנועם קודם ציין, יונה וולך מימיה לא נסעה לחול, לא יצאה את גבולות הארץ. לכאורה אפשר לדבר עליה כעל איזה פרובינציאלית מכפר אונו, אבל זה לא נכון, זה לא נכון. תראו את הדמויות האלה בשירים שלה, כבר בשירים הראשונים, שירים שהיא כותבת בגיל 18 ואולי פחות. אז טוב, כל עוד אנחנו מדברים על דמויות מהתנ"ך, אז ברור מה זה בא. אבל הדמויות בספר הזה, דברים, יש לנו קסיוס. קסיוס. ויש לנו שמות לועזיים. ניזטה, וססיליה, וסבסטיאן, ומילו. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על מי שהיא כמו ססיליה, זה לא רק שהשם הילך קסם על יונה וולך, כי הוא זר, כי הוא אקזוטי. לא, יונה וולך ידע היטב, ואנחנו נראים על בחורה מאוד מאוד צעירה, נערה.
ידע היטב שססיליה בכנסייה הקתולית זו הקדושה שאחראית על המוזיקה. זו הקדושה הפטרונית שהמציאה, למשל, מייחסים לה את המצאת העוגב. והיא ידעה היטב שכשהיא כותבת על סבסטיאן, אז גם הוא קדוש. והוא קדוש נער שתמיד מצויר ככה עם חיצים שפוגעים בו, ובשיר זה מופיע, זה לא שאנחנו מנחשים שידע את זה. מופיע חץ, מופיע קשת בשיר עליו על סבסטיאן, ובשיר על ססיליה מופיעים כלי הנגינה. מאין ידע את כל הדברים האלה? אין לי מושג. קשה מאוד לדעת. אנחנו עכשיו נשמע עוד שיר, יובל, תקרא לנו, שאלו לשלום ציפורה. מי זאת ציפורה? מי זאת ציפורה? מהתנכית? אני לא יודע, לדעתי, לדעתי כאן זאת בכלל חברה שלה מהבוהמה התל אביבית. בבקשה. אמרת לי קודם, דורי, שזה שיר ה-LSD הראשון שלה, לא? כן. אחד הראשונים. כן, לא, כי זה גם מאוד כתוב ככה, חשוב. טוב, אז תרגישו כאילו קצת LSD. ויובל תקרא, בבקשה. שאלו לשלום ציפורה. שאלו לשלום ציפורה, האם עוד בין רגליה, מרבה רגליים שם ישרוצו. שאגו לשלום ציפורה, בינות לשיח ההדס, לאות תריח פקועים, רחוקות חולמות ריחפו לזרם קר בגוף ימין. חולמי על צלם, ובבוקר נקובים בסכינים. ציפורה לי באוזן, לא לוחשת ניחומים. משיקר ענוג לעין, הצרבני בקפידה. לא לזאת חלמתי. בליבתי מתבוססה, ידמו כזאת ציפורה, רגל תח בתוף הקור. מי המדמנה, שאוה, לי אסור שם, לי אסור. לא אסור ולנו מותר, ומה בכל זאת מסתתר פה? אמרת ליובל שזה בהשפעת LSD, או שזה על ה-LSD, או על מה? LSD אצל יונה וולך זה דבר שבהתחלה היה משחרר, ולימים זה דבר שהתנקם בה, ממש התנקם בה. אנחנו רואים כמה פרוע השיר הזה, אנחנו רואים כמה הוא כבר הולך צעד מעבר לשירים הראשונים. אנחנו ניסינו קודם לקרוא אותו יחד, לפענח, להבין מה כתוב בו, יובל ואני. אז כן, הוא מהלך קסם, הוא מאוד מאוד יפה, אבל מה הולך כאן? אני חושב שהחוקרים המדופלמים ביותר לא יכולים לתת תשובה חד משמעית. מכל מקום, את ה-LSD היא קיבלה בפעם הראשונה כשהייתה בת 21. היא התאשפזה מרצונה, מרצונה החופשי, בתלביה, בירושלים. היא שמעה מחבריה, אז כבר היא הכירה את ויזלטיר הצעיר ואת יאיר הורוויץ הצעיר, היא שמעה שיש בתלביה איזה פסיכיאטר מאוד מתקדם, מרסל עשאל קראו לו. והיא החליטה שהיא רוצה שיטפלו בה. והיא הלכה לשם, אני מצייר את זה כאילו זה דבר נעים, ודאי שזה דבר מאוד לא נעים, אבל היא תמיד רצתה לספר שמבחינתה זה היה סוג של חופשה. ככה היא הציגה את זה. את השיר הבא, שתשים לנו בבקשה את השיר שנקרא זה, זה שם השיר, זה שם השיר, אם הוא ישים לנו, או, זה שם השיר, כי בספר לא כתוב השם השיר. לא, בספר אין לו שם, זה כוכבית. אז אתה אמרת שאתה רוצה לשים את זה על המרקע, כי יש פה איזה מין משחק מילים בתחביר או משהו, כי אני אקרא את זה ככה בקצרה, וזה לא מה שיסביע את רעבוני, לא, זה לא מה שיניח את דעתי, לא, זה לא זה. מה זה זה? שאלה מצוינת, מה זה זה? נועה, מה זה זה? אני לא יודע, אני שואל. גם אני לא יודע, זאת אומרת, כל אחד מאיתנו כאן בקהל, על הבמה, יכול למלא את הזה הזה בתוכן משלו. כל אחד והזה שלו. כל אחד והזה שלו, וזה היופי כאן, זה כל היופי כאן. הרי זה שיר שכדוגמתו לא כתבו קודם. והזה הזה, באופן כזה, לא כתבו קודם. מה זה זה? באמת, אנחנו יכולים לתת כאן את ה... תחושות שלנו, וזה בדיוק הדבר שהיא משיגה בשיר הזה, עם התחביר הכל כך פרוע ופרום הזה. אנחנו נסגור את הפרק הזה שנקרא הספר הראשון, כמו שאמרתי קודם, זה ספר מכונן, ודורי הזכיר את השמות קסיוס וססיליה, ויש לנו גם אחד סבסטיאן. אז אנחנו נשים עכשיו על המרקע את השיר סבסטיאן, תשים לנו בבקשה מיקי, את סבסטיאן, השיר הבא, כתוב לך דורי מנור, קורא את סבסטיאן. אחרי התמונה, השיר הבא, סבסטיאן, או שאין לך אותו. נדמה לי שאין לו אותו על המרקע, אתה תקרא אותו בלי מרקע. סבסטיאן. אוקיי?
על סבסטיאן, שלא היה ולא נברא, גם לא צורה. סבסטיאן הזה מחלה ענוגה בחום ומרחמת. רציתי להקים על שמו משהו שיגשים סבסטיאן, משהו כמו בית יורי בקשת, שמחרקיו רואים עיר ורודה. אבל לחשוב על ההתחלה, כשהכל צבוע, והבטון מלוקק, והפרוספקטים. היום חזרתי מעיר אחרת, שתמיד היה קורא לי בה סבסטיאן, ולא קרה לי היום. אני יודעת על זה יותר ממה שאני מרגישה. אני יודעת גם שספל החרסינה הנפלא שלי נשבר, ולא הרים אותי את שבריו. אם הייתי משתגעת, הייתי בונה אלפי קרקרונות כתיפה, ובכל אחת הייתי שמה שבריר מאותה חרסינה. בינתיים אני הוזה על האגמים והחיות הנדירות, ועל מנהיג המוסטנגים שבקרבתו אפשר שוב סבסטיאן. אנחנו עם סבסטיאן סיימנו את הספר הראשון של לקראת דברים. יש איזה פרשנות שאומרת שיש איזה השפעה של דליה הרץ על השם דליה של הרץ, הספר? כן, דליה הרץ, כן, המשוררת שהתחילה לפעול בראשית שנות ה-60, סוף שנות ה-70, ה-50, סליחה, תחילה שנות ה-60, נעלמה מאז כמעט לגמרי, אבל היא הייתה משוררת מהפכנית לא פחות מדליה רביקוביץ' חצי דור לפני יונה וולך, היא אפשרה לה במידה רבה לפעול, אפשרה לה לחשוב שבכלל יכולה לבוא משוררת בלי איזה רקע אקדמי או משהו ולכתוב פשוט ככה. הספר השני, 1969, עברנו את מלחמת ששת הימים, אנחנו ב-69, אנחנו בתקופת מלחמת ההתשה, נשים ככה דברים כהווייתם, שני גנים, מה המיוחד בספר השני של יונה וולך? שני גנים זה ספר שממשיך את הספר דברים, בעצם זו עדיין יונה וולך, אמנם לא של שירי הדמויות האלה שהכלסו את הספר הראשון, אבל זאת יונה וולך עדיין הנערית, יונה וולך, אני אומר נערית בכוונה, כי זה גם נער גם נערה, כמו יונתן, הצעירה מאוד, יונה וולך הלבה הגואשת, עדיין המשך ישיר של זה. מצד שני, אפשר כבר לראות בספר הזה רכבות של האשפוז הראשון שלה, אפשר לראות בספר הזה עקבות של התקופה שהיא הייתה אחרי תקופת האשפוז בתלביה, במנזר נוטרדם בירושלים, שהיה אז בעצם עד 67, היה בשטח ההפקר, בקרבת הגבול, עם כל כך, עם תקריות אש וכן הלאה. התקופה הירושלמית הזאת זו תקופה שבה היא הכירה את הבוהמה הירושלמית דאז, היא הכירה את עז הצבי, כותבת המסות, היא הכירה דרכה את זלדה, משוררת, נחזור ונדבר על זה אחר כך, משוררת חרדית, הייתה אז בת 51, ועדיין לא הוציאה אף ספר שירים, אבל כבר שמה הלך לפניה. כל הדברים הללו מתחילים להיכנס לתוך הספר השני הזה, כל ההוויה הזאת, ה-LSD-ית מצד אחד, הירושלמית מצד שני. זאת תקופה שבה יונה וולך כבר נחשבת לקול המשמעותי ביותר של משוררת אישה בתקופה הזאת, שמה כבר הולך לפניה בקרב, אמנם קהל בינתיים, מאוד מצומצם, אבל קהל של יודעי דבר, שבאמת יודע להגיד שהבחורה המאוד מאוד צעירה הזאת היא מישהי שצריך לחכות למוצא פיה. בוא נשמע שיר מתוך הספר הזה, שני גנים, 1969, מפלצת האיילה. זה יש לנו על המרקע, הנה, כן. בבקשה, יובל. וכל העופות היו בגני, וכל החיות היו בגני, וכולן שרו את מר אהבתי. והפליאה מכולן לשיר האיילה, ושיר האיילה היה שיר אהבתי. וכל החיות שתק,
והעופות פסקו מלצרוח. והאיילה עלתה על גג ביתי, והייתה שרה לי את שיר אהבתי. אבל בכל חיה יש מפלצת. כשם שבכל עוף ישנו משהו מוזר, כשם שמפלצת ישנה בכל אדם. ומפלצת האיילה סובבה לסביב הגן, כשהעופות הרכינו ראש כשהאיילה שרה, והחיות נמנמו כשהאיילה שרה, ואני הייתי כלא הייתי כשהאיילה שרה. ברגע הרך ההוא הלמה בשערי. וכל העופות עפו והחיות נסו, והאיילה נפלה מהגג ושברה את הראש. ואני ברחתי, ובגן אהבתי סוגרת מפלצת גורילה שחורה ורעה, כשיחה. מפלצת האיילה, מפלצת האיילה, מפלצת האדם, מפלצת החיה. איזה מפלצות אנחנו פה? בתרתי דסתרי, מה שנקרא. יונה וולך אמרה שהחיות בשירים שלה הן בעצם גילום של מצבי נפש, מצבי תודעה. לפעמים היא איילה ולפעמים היא מפלצת איילה, לפעמים היא גורילה, כמו כאן הגורילה השחורה והרעה כשיריכה, ולפעמים היא אריות שכל הלילה שאגו בנו. כל אחד מהדברים האלה מייצג אספקט אחר בנפש הכל כך מסוכסכת ומסוערת שלה. וכאן אנחנו לגמרי נכנסים לתקופת ה-LSD. ה-LSD הראשונה, אנחנו צריכים לזכור שהסם הזה, הסם המעבדתי, המלאכותי הזה, היה אז ניסיוני, חדשני, לא ידעו על ההשפעות הרעות שלו. הוא היה בכותרות והביטלס עשו מזה עניינים. ובעצם היא הייתה... כל הפופ העולמי התעסק בזה. דרך טימותי לירי. זה דבר שהגיע לגבולות הארץ. אבל דרכה, דרך דוד... כאן בתקופה כן. הזאת זה הגיע לגבולות הארץ, עכשיו צריך לזכור, שלא, זה לא שהיא קיבלה את זה באיזה מסיבת סמים, היא קיבלה את זה מרופא, שנתן לה את זה כדי לרפא אותה, כדי בעצם שהחרדות שהיא סבלה מהן, והזיות שהיא סבלה מהן יעברו, רק מה הוא גרם ליותר הזיות. הוא גרם לה שם לטריפים מטורפים לגמרי, שבהתחלה היו מאוד מאוד טובים ויעילים מבחינת השירה, והנה לראיה שיר כמו מפלצת האיילה שנכתב מיד אחרי זה, ונכתב כנראה כחלק מטריפ, כמו הרבה שירים, וזה שיר נפלא. מצד שני, עוד שנתיים קדימה, עוד שלוש קדימה, והטריפים האלה יהפכו להיות מפלצת. הטריפים האלה יהפכו להיות סיוט שפרה ופרם את השירה שלה ופרם גם את הנפש שלה. אנחנו נשחרר את יובל, תודה רבה לך יובל, אנחנו נזמין אותה לקראת הסוף. מגיע לה, מגיע לה, מגיע לה, היא גם התאמנה עד הרגע האחרון. תודה רבה, אנחנו נראה עכשיו קטע וידאו שבו יונה וולך מדברת על סקס. קודם כל אף פעם לא הייתי מספיק אישה. תמיד הייתי חצי בחור, הייתי צריכה להתלבש כמו בחור, הייתי צריכה להתנהג כמו חצי בחור. לא רציתי, זה נכפה עליי, זה בלי להרגיש. זה צורך להזדהות עם משהו חזק יותר ממה שאני הייתי בסביבה הנשית שלי. למדתי כמו כל אישה לשנוא נשים, לשנוא חולשה, לאהוב גברים, להיות חצי בחור. והמוצא מזה זה לאהוב חולשה ולאהוב... לא המוצא. לא המוצא שזה לאהוב את זה, אבל להישאר אישה ולא להיות חצי בחור ולהתכחש לכל מה שאת. ולהיות חצי זין. על הגבול, כן, היה, היה. רומן, היו עוד 1,666 גברים שהיה להם רומן עם יונה. התנהגה קצת כמו גבר, שנכנס למיטה עם כל בחורה שמוצאת חן בעיניו, נחמדה, ואפשר לבוא את הלילה, כן? מה שאני רואה היום כביטוי נואש לבדידות. כל המין, כל המיניות, כל העוננות, זה בדידות נורא, לא משהו אחר. זה לא תענוג גדול. זה שובר לב. שובר לב, דורי, והקהילה הספרותית והקהילה הפואטית,
דיזל טירבר, עליתי שרון, נרתמת להגן עליה, או זה אחרי מותה, או שזה, מה אנחנו ראינו פה, את השיח הזה? השיח הזה הוא כבר אחרי מותה, כן, השיח הזה הוא שנים אחרי מותה, כאשר הליטי השורון מסתכלת ברטרוספקטיבה על אותה בחורה שהייתה, לא רק שהיא, לאהוב סקס זה, זה כשלעצמו לא רע, זה לא העניין, כן, העניין הוא שהיא הייתה אובססיבית לחלוטין, זאת אומרת, היא הייתה בתקופות מסוימות, בשנות ה-70 בעיקר, יותר מאשר טורפת גברים, היא פשוט הייתה, כמו שאמר ויזלטיר, מישהי שפשוט הייתה לגמרי, מה שאז אהבו לקרוא נימפומנית, היום זו מילה מעצבנת שלא משתמשים בה, אבל היא פשוט השכיבה כל בחור שהיא פגשה, ממש ככה, השכיבה כל בחור שהיא פגשה, והייתה תלויה בזה לחלוטין, וזה דבר שהוא חוץ שירי, זה לא קשור לשירה, זה שבשירה היא מרשה לעצמה לכתוב דברים מאוד מרחיקי לכת, ולכתוב מילים שנתפסו כוולגריות, זה לא בהכרח רע, זה גם מעניין וזה גם פורץ גבולות, אני מדבר על החיים, ואלית כאן, אלית ישורון, באמת מתייחסת ל... נגיד לצד האפל של העניין דורי, הזה. דורי, תיקן אותי שאת השיר הבא, אני חשבתי שהוא קורא, הוא אומר, לא, יובל, אז אנחנו נרוויח עוד שיר של יובל, בואי אלינו, היא תקרא את השיר שנקרא סקס אחר. שיר קדם שנתי, סקס אחר. רומזים לנו שיש סקס אחר. טוב שמישהו יודע את זה. אם יש סקס אחר, אביאו לכאן ונדאהו, נדבר גלויות. יש או אין? שכבר אנחנו עייפים מאוד מנשותינו הבתולות, וכל הזמן מראים לנו בתמונות, יש משהו אחר, אנחנו מרגישים שזה לא סתם. ואם יש סקס אחר, בעולם אחר, נשים חדשות ויודעות למה לא יביאו כמה, ללמד את נשינו ההגאות, שכבר אנחנו עייפים מאוד מנשינו הבתולות, וכל הזמן מראים לנו בתמונות, יש משהו אחר, אנחנו מרגישים. שזה לא סתם. יפה מאוד. עכשיו כדי להשלים את הסיפור של הסק, תודה רבה יובל, הרווחנו עוד שיר, אבל היא עוד תחזור, היא עוד תחזור. אני מתכבד להזמין לבמה את הזמרת שלנו, את קורין אלאל. איפה קורין? בואי קורין. אז קורין אלאל ציינה השבוע 30 שנה לאלבום המיתולוגי של האנטארקטיקה, אז מגיע לה עוד פעם מחיאות כפיים. והיא הופיעה בבית אלמה בזיכרון יעקב, בניהולו המוזיקלי והאומנותי של שלומי שבן, בעלה של יובל, והיא גם אולי תשאיר לנו בסוף איזה משהו מהשירים שלה, אבל כרגע אנחנו נשמע את השיר שנקרא גבר 100% או 100% גבר? 100% גבר. מה? 100% גבר, אוקיי. שים לנו בבקשה, הנה הוא שם לנו על המרקע את הטקסט, תקחי בחשבון שהטקסט מאחורייך. רק מילה אחת, קורין, מתי, את הלחנת את זה? כן, אני יום אחד התקשרה אליי דנה אינטרנשיונל, שרק התחילה את הקריירה, כן. באלבום הראשון. כן. והיא אמרה לי שהיא רוצה שאני אכתוב לשיר, אמרתי לה בשמחה, אם יש איזה טקסט שהיא רוצה. זה היה לפני שהיא זכתה באירוויזיון? כן. או אחרי שהיא זכתה באירוויזיון? לפני. לפני, אוקיי. ואז היא אמרה לי, יש לי ספר של יונה וולך שאני... אשלח לך, שאני אוהבת. כן. והיא שלחה לי ספר כזה קטן, מרובע, עם ממש... זה? יכול להיות. זה ספר קטן שיש בו את מבחר כן, שיריה. כן, כן, אז כנראה זה זה, ומתוך זה... תן לה מילים לעשות בך. יכול להיות. זה שם השיר. יכול להיות. כן. ונראה לי 100% גבר לדנה אינטרנשיונל, זה היה בול, כאילו... כן. לעשות את זה 100% גבר יש לו רגשות של גבר כשהוא יורד אני רוצה לרדת יחד איתו כשהוא עולה אני רוצה לעלות יחד איתו מאה אחוז גבר יש לו רגשות של גבר
שהוא הולך אני רוצה ללכת יחד איתו כשהוא הולך אני רוצה יש לו רגשות של גבר כשאני מתנהגת כמו לא אישה הוא לא אוהב כשאני מתנהגת כמו לא אישה בראבו, בראבו, בראבו. קורין, חכי, אל תרדי, אני רוצה שדורי ינתח לך את השיר מהצד הספרותי. תקשיבי. האישה הזאת, מהשיר הראשון שלה, יונה וולך, טיפחה דימוי אנדרוגיני. ממש מההתחלה. אנדרוגיני, גבר שהוא אישה, אישה שהיא גבר. זה מאה. מה? מאה. מאה. מאה אחוז. מאה אחוז. מאה, אמרת מאה משהו שלה. מאה, אוקיי, מאה, מהספר הראשון שלה. כן. אז מאה אחוז. כן. כן. מאה שיר יונתן. מה זה יונתן? יונתן זה בחור, כן, אבל כותבת את זה יונה והשם הזה, והיא כותבת בלשון זכר, אני רצה לגשר, לא אני רצה. מהרגע הראשון ועד רגע כמעט אחרון, כי השיר הזה הוא מהשירים האחרונים, אחרונים, אחרונים, שהיא כתבה בחייה, בעצם זה שיר של לקוח מהספר אור פרא, ש... זהו. כן, אור פרא זה, כן, ה... זה ספר ש... כשכבר נמאס לכל מי שקודם רב על הגילוי שלה, כשנמאס למוקד ונמאס לפרי ונמאס לכולם מהשיגונות שלה, כי היא הייתה מסוגלת להיות מתישה מאוד, היא הייתה מסוגלת להיות באמת בלתי אפשרית, אז איזה בחור צעיר בשם דרור גרין אמר, אנחנו לא צריכים לחכות לא למוקד ולא לפרי, אני אוציא לך ספר. והוא הוציא לה ספר קטנצ'יק כזה שנקרא אור פרא, ובו בעיקר היו פזמונים או מה שהיא ראתה כשירי פזמון. זה ב-1983. אז זה מכאן. עכשיו, הסיפור הזה של גבריות, לא גבריות, הלית ישורון שאלה אותה בריאיון שהיא כבר ערכה איתה ממש על ערש דווי. אנחנו קופצים קדימה לימים האחרונים בחייה הקצרים של יונה וולך, שואלת אותה הלית ישורון על הלשון זכר, והיא שואלת אותה מפורשות, למה את כותבת בלשון זכר? האם זה מתוך חסר באב? והתשובה של יונה וולך די מעוררת השתאות בגילוי הלב שלה, היא אומרת, אני מתארת לעצמי שכן. פיציתי את עצמי, על ידי כישרון מיוחד לעבור ממין למין. אבל, שימו לב, אבל אני חושבת שהייתי עושה זאת גם לו היה לי אבא, מתוך הכישרון שיש לי לדברים האלה והשעשוע שבדבר, כי הייתי רוצה להיות גם גבר וגם אישה. אז אני רוצה לקרוא לך מה מאיר ויזלטיר כתב, שהוא בן תורה, על יונה, 20 שנה לאחר מותה, הוא אמר עליה ככה, תמיד הקפידה לחיות חיים בלתי מבוגרים, לא עסקה בשום עבודה מעבר לכתיבת השירים וקריאה. מעולם לא נטלה אחריות כלשהו על מישהו או על משהו, על משהו שמעבר לזה, גם לא על עצמה, לפחות לא במובנים הרגילים המקובלים בחברה שבה חייתה, כמו אומנית קרקס שמיום שברחה מהבית והצטרפה ללהקה נודדת, התרגלה לראות את המציאות מבעת לפריזמה של הטרפז המרחף. וואו. זה דימוי מאוד יפה. מדהים. יונה וולך על טרפז מרחף, כל חייה. האמת? ככה. נשמע, ויזלטיר נשמע כאן קצת כמו מישהו שמחסל חשבונות, כן, הוא קצת אומר, נו נו נו, לא בסדר, לא יפה, התפרעת ילדה. אבל זה לא לגמרי בלתי נכון. זאת אומרת, היא משלב מסוים,
הייתה מישהי שבאמת ניסתה לרצות ציבור רחב ככל האפשר. היא רצתה להיות אומנית רוק. היא רצתה להיות רוקרית שתכבוש את הקהל הגדול, היא רצתה להיות קורין, אבל מה לעשות, היא לא ידעה לשיר. באמת לא ידעה לשיר, היא ניסתה. ולא ידעה לנגן. אבל היא לא הסכימה כבר להסתפק באותו קהל מצומצם יחסית של חסידי שירה. והיא הלכה לכל רעיון אפשרי, והתראינה באופן הכי חושפני שרק אפשר, והלכה לטלוויזיה, והתראינה אצל מי לא, התראינה אצל פנינה רוזנבלום, והתראינה, דיברה עם יאיר לפיד, המאוד מאוד צעיר, ובאמת כל רצונה משלב מסוים היה להיות מפורסמת. וחלק מהסיפור גם כרוך בפרובוקציות שנדבר עליהן מן הסתם. אז אנחנו נשחרר את קורין לכמה דקות עד שהיא תבוא לקראת סוף התוכנית לשיר לנו עוד כמה שירים, ואנחנו נראה קטע שיונה וולך, היא אמנם לא מופיעה, אבל היא קוראת. היא קוראת את השיר שלה, תותים. תותים. כשתבואי לשכב איתי, תלבשי סמלה שחורה מאוירת בתותים ומגבעת שחורה מקושטת בתותים ואחזיקי סלסילת תותים ותמכרי לי תותים תגידי בקול דק ומתוק תותים, תותים, מי רוצה תותים? אל תלבשי כלום מתחת לסמלה אחר כך חוטים יעלו אותך למעלה בלתי נראים או נראים ויורידו אותך ישר על הזין שלי. דורי, זה וחד, זה בוטה. כן, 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 זה בוטה. זה בוטה, צריך להגיד, לא מטעמי, לא כדי להתחסד או משהו, כן, זה לא משירי הטובים. זה שיר שעשה הרבה מאוד רעש, לא הכי הרבה רעש, אנחנו אחר כך נדבר על הרעש של השיר תפילין. נגיע, אבל, נגיע, זה אני שמעתי לסוף. כן. אבל אנחנו כבר לא בתקופה של יונה וולך בגדלותה, אנחנו בתקופה של פריאה ושל פרימה ושל פרובוקציות לשם הפרובוקציות הרבה מאוד פעמים יותר מאשר שירה. בעצם, אם השיר הזה יופיע בשנת 1981, מכל המקומות בעולם בבסיס חיל אוויר בתל נוף. בשיר הזה. השיר הזה, עכשיו שימו לב, לא סתם שהיא הופיעה שם, זו הייתה הופעה עם חנן יובל, ובהופעה, עכשיו חנן יובל שהיה כנראה מאוד מבוהל ממנה ושמע דברים, אמר לה בדרך, אבל תעשי לי טובה, בלי פרובוקציות. עכשיו זה היה הדבר האחרון שצריך להגיד ליונה וולך, מה היא עשתה שם? היא פשוט ישבה ברגליים מפוסקות, הודיע שהכיסא שהשרפרף שיושבת עליו זה בעצם כיסא של גניקולוג ופשוט קראה את השיר הזה. עכשיו כשהגיע לשורה האחרונה שאני לא מעז אפילו לחזור עליה, אז זה לא שהיה איזה רחש וצעקות בוז או משהו, היה כזה הלם שכל מה ששמעו שם זה דומיה אחת גדולה. בוא נדבר על ההשפעה של דליה רביקוביץ'. דיברת קצת על רחל וזלדה, שלושת המשוררות המכוננות לפי מה שאתה אומר של יצירתה. בוא נדבר ככה על ההשפעה. עם דליה רביקוביץ' יותר מורכב. בעצם דליה רביקוביץ' היא משוררת שפרצה כמה, בעצם אני מנסה לחשב, 8 שנים לפני יונה וולך, משוררת אדירה. אדירה מראשית דרכה ממש, שונה מאוד ודומה מאוד ליונה וולך. איכשהו הן חיו באותה עיר קטנה, תל אביב דאז, באותה סצנה קטנה מאוד של הבוהמה ושל השירה בתל אביב, בלי שהיה ביניהם באמת קשר. הן כמובן הכירו זו את זו, אבל לא היה קשר של ממש. ויונה, באותו רעיון בבית החולים כבר, שעושה איתה הלית ישורון, הלית באה לשם, לא ידעה אם היא תוכל לראיין, הביאה ליתר ביטחון טייפ, ויונה מאוד שמחה, אפילו ברגעים האלה המאוד מאוד קשים, שמחה להתראיין. יונה אומרת שם שהיא לא מעריכה את דליה רביקוביץ', ושואלת הלית, למה את לא מעריכה? מה? זאת אומרת, היא משוררת טובה, לא? אז היא אומרת, כי היא לא מעיזה לדבר על סקס.
פשוט ככה, היא לא מעיזה לדבר על סקס ולכן היא לא די פמיניסטית. זו הטענה שלה. עכשיו, מי כמו דליה רביקוביץ' דיברה על תשוקה ודיברה על חשק, אני רק חושב על השיר המופלא של החמדה, אבל בשעה שדליה רביקוביץ' אומרת שם, ידעתי חמדה שלא הייתה כמוה, והיום הוא היה יום השביעי בשבת, אז באותו מקום יונה וולך תגיד ישר על הזין שלי, כן? זה כל ההבדל. ואני גם את זה לא אומר בנימה של ביקורת, כי ליונה וולך יש דברים מופלאים, אבל יונה וולך פורצת גבולות, ודליה רביקוביץ' לא פורצת גבולות מהבחינה הזאת, הן משוררות כל כך שונות זו מזו. וזלדה? זלדה ויונה וולך? זלדה ויונה וולך היו בתקופה מסוימת חברות טובות. מה זה חברות? היה פער מאוד גדול בגילים, היה פער מאוד גדול בתרבות, בוודאי, מה לכאורה, מה למשוררת החרדית, הצנועה והמכונסת והכמעט חסודה, שיושבת לה שם בירושלים וכל כולה מופנמת, ולאותה אש וגופרית, יונה וולך הצעירה, היפה, הסקסית, לכאורה שום דבר, אבל השירה חיברה ביניהן. ובתקופה שיונה הייתה בירושלים, בתקופת, כבר אחרי תלביה, בתקופה שהייתה בנוטרדם, במנזר שם, חיה בחדר עם הרבה אנשים אחרים ששכרו שם חדרים, היא התוודעה לזלדה והיה שם קליק מיידי וחברות מאוד מאוד עזה, והחברות הזאת נגדעה, טוב, נפרדו דרכיהן, אבל בסופו של דבר הרגע שבו זה היה בלתי הפיך, זה הרגע שבו שנים אחר כך יונה מפרסמת את השיר תפילין. אנחנו נגיע אליו, אבל תזכרו את העניין הזה, זלדה אז כבר לא יכלה לסלוח. אז סגרה, תכף נדבר על זה, אבל קודם כל בוא תקרא לנו שיר של דליה רביקוביץ' שאתה בחרת, שנקרא סוף סוף אני מדברת. יש לדליה... תשים לנו את זה, או הנה. לדליה רביקוביץ' יש שני שירים על יונה וולך, והיא כתבה אותם זמן קצר אחרי מותה. של וולך, ושירי קנאה, ושירי נקם, ושירים שמבטאים הרבה מאוד רגשות לא נעימים בכלל, אבל בכל כך הרבה יופי, וכל כך הרבה אומץ וגילוי לב, שאי אפשר שאני לא יכול שלא להריץ את דליה רביקוביץ' על האומץ הזה. סוף סוף אני מדברת. יונה, שלום. אני מדברת הפעם, ואת כבר לא מפריעה. מעט עכשיו ירחם השם במחיצת קדושים וטהורים. מי היה מאמין שתגיעי לכך, שתהיי רגועה? ואיזו מהומה שחוללת לאחר הפרידה. יד איש באחיו לפתע. מקים, יורקים, ותלו במקומך על הקיר רק שני רישומים בכדי להזכיר. ואמרו שאת קדושה והחביאו, ואמרו שאת טמאה ונאנחו. ואמרו קדוש קדוש, שרה שרה, והרבה שיניים חדות על שוני תחים מן הגבייה, וזה סימן שבפעם הזאת היית מתה ולא חיה, מתה, שקטה. ואומרים עלייך דברים בחוסר טבעיות, המון יורשים שאותרת אחרייך, ונתת להם רשות ולא נתת להם אחריות. ובכל פעם שנוקבים בשמך ישנה שעוריה, מעשה שהיה? מעשה שלא היה. היית אוהבת את זה אילו היית מביטה. אבל את, יונה, במצב חדש עכשיו. את בחורה מתה. ואת נמוגה וקריבה, משתנה ופושטת צורה. סוף סוף את נטולת צבע, ממש לבנה. אצילות לא רצונית נפרסת ממך. לפתע יש לך נימוסין. יש לך עכבות, ילדה טובה מבית טוב, אינה פוצה את פיה עוד, הגה לא מוציאה. יונה, מכל תעתועייך והליכותייך המוזרות, ותחפושות הענק וההצגה שרצה כל הזמן, היה לך מוות יפה ואנושי וגופני ומעודן. יש פה התחשבנות לא קלה. יש פה התחשבנות ממש על גבול להתנקם. ממש, ממש. ממש ככה, אבל, יש כאן איזשהו פיוס נפלא בסוף. נפלא ברגע הזה של היה לך מוות יפה ואנושי וגופני ומעודן. וזה נכון אגב גם ביוגרפית, נכון שבשנה האחרונה לחייה אותו פרא אדם שהייתה יונה וולך פתאום
נרגעה והייתה מלאת נדיבות. בוא נדבר קצת על השנים האחרונות שהתגלתה מחלת הסרטן הנוראה, ובעצם יונה וולך כותבת, נלחמת, נאבקת ונפרדת. הרבה זמן היא לא הסכימה להכיר בזה שהיא גילתה גוש, כן, היא גילתה גוש בשד, והיא לא הסכימה לא להכיר בזה ולא לטפל בזה, והיא הדחיקה, והיא הדחיקה, והיא הדחיקה, ומתישהו היא כבר הלכה לרופא, ונאמר לה ללכת בדחיפות לברר מה זה, והיא לא הלכה. בקיצור, מאוד יכול להיות שאם היא לא הייתה כך נמנעת, היא יכולה הייתה לחיות יותר זמן, אולי אפילו ממש להציל את חייה. אבל לקח שנתיים עד שהיא הסכימה להכיר במה שקורה, כבר לא הייתה ברירה כי כאבים, ואז היה מאוחר מכדי להציל אותה. היא הצליחה לתפקד ממש בתנאים פיזיים איומים ובכאבים במשך עוד כמה שנים, הרבה מעבר למה שצפו וחזו לה, ובשנים האלה היא הופיעה בלי סוף, והיא התראינה בלי סוף, והיא נהפכה לנערת רוק בלי לשיר ובלי לנגן, מפני שבעצם היא התחילה לשתף פעולה בדיוק בשנים האלה עם מוזיקאים. הראשון אגב, עוד בשנות ה-70, ראשון ממש, שהלחין את יונה וולך, זה דווקא שלמה בר מהברירה הטבעית, הוא הראשון ש... איזה שיר אתה זוכר? אני לא זוכר, את שני גנים, את השיר שני גנים, שעל שמו נקרא הספר שני גנים. את השיר הזה. כן, זה הראשון. זה הראשון שהוא הלחין, והוא הקליט את זה אז בקול ישראל, ושנים אחר כך, ב-1979, זאת אומרת, לפני שהיא חלתה, ב-1979 היא פוגשת את אילן וירצברג ואת שמעון גלבץ, והם בעצם שניהם מתחילים להלחין שירים שלה בסשן מאוד מאוד אינטנסיבי אצלה בבית, אני אומר אצלה בבית, אצל אימא שלה בבית, בכפר שם. בכפר עם, אונו, בגילת אונו. בכפר אונו, שכבר נהייתה קריית אונו. ברחוב שקרוי וולך. כן, וכשאימא שלה שם יושבת בבית, אימא שלה זקנה, ושני הרוקיסטים הצעירים האלה, פשוט מלחינים והיא יושבת והיא משנה מילים כשמשהו לא נכנס להם טוב לפרייזינג וכותבת להם שירים במיוחד, כל מה שהיא רוצה רק, ממש ליבה יוצא אל המוזיקה והיא לא יכולה לשיר, ליבה יוצא אל התהילה והיא בסך הכל משוררת, מי מכיר משוררים, היא רוצה באמת ככה... היא רוצה להיות פזמונאית, היא רוצה להיות נעמי שמר, היא רוצה להיות, אתה יודע מה היא רוצה להיות? היא רוצה להיות אלביס פרסלי. היא רוצה להיות לו באמת, היא רוצה להיות הפרפורמר, המבצע. היא רוצה להיות הפרפורמר, היא רוצה שכל העולם יכיר אותה, זה מה שהיא באמת רוצה. ואז באותן שנים איומות של המחלה, היא ממשיכה גם לעבוד איתם, והיא ממשיכה לעבוד עם עוד ועוד מוזיקאים שמתוודעים אליה, למשל רפי פרסקי המאוד צעיר שהיה לה איתו רומן, האמת שכל גבר שאני מזכיר את שמו היה לה איתו רומן, כן, זה... לא, אני ממש לא מגזים, גם קודם דיברנו על וירצברג ועל גלבט, אם היינו עושים אנתולוגיה אז אני חושב שהיינו צריכים להאריך את הערב הזה לפחות עד חצות. אוקיי, אז בוא עכשיו נראה קטע בווידאו מתוך סרטה של הבמאית רונית וייס ברקוביץ', הסרט מדבר על, נקרא, גופי היה חכם ממני, ואנחנו מדברים על שנותיה האחרונות. אבל אני גלויה ברוב הדברים, כך שזה די היה טבעי שאני אהיה גם גלויה בזה. זה הטבע שלי. גופי היה חכם ממני, כוח הסבל שלו היה פחות משלי. הוא אמר די כשאני אמרתי עוד. גופי הפסיק כשאני עוד המשכתי, גופי לא יכל, כשל, ואני קמתי ונאלצתי ללכת, וגופי אחריי. זה בכלל לא קשור לגורלי או לא גורלי, גורלי הרבה יותר מורכב, מה שאיזה מחלה, זה יכול להיות גם תאונה או אקסידנט או כל דבר כזה. זאת אומרת, לא זה הגורל כל כך שלי, אולי זה חלק מזה. אבל אני לא פטלית במובן הזה, לא פטליסטית במובן הזה. אבל אם ידעתי שאני חייבת להחלים, אין לי סטיגמה של אדם חולה, אין לי תדמית של אדם. אין לי סטיגמה של אדם חולה. זה ליווה אותה עד יום מותה. אין לי סטיגמה של אדם חולה. לא הסכימה. לא. עם המציאות הרפואית. בכל הרעיונות היא דיברה לעתיד. היא ככה תפסה את עצמה, אישה אמיצה, אמיצה, בשיא הכאבים. רגע לפני רעיון, תמיד היא תפסה את עצמה,
בכל הכוח, ודיברה על מה הייתה זה עוד 10 שנים, ומה הייתה זה עוד 20 שנה, מבחינת... עכשיו, זה לא היה רק, זה לא רק הכחשה, זה לא רק לסובב את עצמה בכחש, זה באמת הייתה הדרך שלה להתמודד, וזה היה אומץ מאוד מאוד גדול. בוא נדבר קצת, לא דיברנו על המאבק שלה, שהעולם הספרותי הישראלי יכיר בה, כי הרי היא הייתה מוקצה. ההתנהלות שלה, הגסויות שלה, הסקס שלה, כמו שהזכרת, ה-LSD, כל הדברים האלה הוציאו אותה מהמחנה. איך היא נלחמה על הנרטיב הספרותי? הוציאו ולא הוציאו, זאת אומרת, זה גם היה הייחוד שלה. זאת אומרת, מי קודם כתבה ככה על סקס? אז יש מי שזה משך אותם, יש מי שלא, שזה דחה אותו, כן? יש מי ש... עכשיו, כשהיא כותב, היא... דיברנו על גברים, צריך לדבר גם על נשים, כן, הרבה מאוד סיפורים של אהבת נשים, והיא הייתה גם לסבית, כן, היא הייתה לגמרי ביסקסואלית. כל הדברים האלה בוודאי היו לא מקובלים, ומצד אחד השירה שלה הלכה ותפסה תאוצה, וראו בה משוררת מאוד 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 חשובה, עד כדי כך שאפילו בשנת 77 ובשנת 78 היא לראשונה זוכה בפרס. פרסים, היא זוכה בפרס ראש הממשלה, תחשבו על זה. בפרס צ'ניחובסקי. בפרס, כן, בפרס חולון, שהיה אז פרס מאוד חשוב. פרס העיר חולון. פרס העיר חולון. אבל לא בפרסים משמעותיים, לא בפרס ישראל. היא לא הספיקה, היא לא הספיקה, היא הייתה בת 30 ומשהו בסך הכל. כן, ברור. איזו בחורה בת 30 ומשהו. אז הזכייה בפרסים זה לדעתך הכרה של הממסד הספרותי. בלי שום ספק. זה התחלה, זה התחלה. זו התחלה, אבל יש שם מאבקים מאחורי הקלעים שאחר כך נודעו, כי תמיד היה מי, גם בוועדות האלה של הפרסים, היה מי שאמר, אתם נפלתם על השכל. הבחורה הזאת הרי כותבת רק גסויות. הבחורה הזאת היא הכל חוץ ממשוררת, זה לא שירה. ואילו אנשים אחרים, בדרך כלל היותר צעירים שם בוועדות, אמרו, אבל זאת המשוררת החשובה ביותר שקמה כאן מזה דורות. עכשיו צריך להגיד, הזכרנו כמה משוררות, נכון? הזכרנו את זלדה, דליה רביקוביץ' רחל. והזכרנו גם את דליה הרץ, מי שבכלל נכון. לא הזכרנו אותה איכשהו זה לאה גולדברג, שרוחה עדיין מרחפת. שגם היא, גם היא, היא מושפעת מלאה גולדברג? היא מושפעת מלאה גולדברג, אפשר להגיד שיש לה בהחלט גם השפעה מלאה גולדברג, אבל מה שיותר משמעותי כאן להגיד, זה שבשירה העברית יש מעט מאוד משוררות מרכזיות, מעט מאוד עד שלב מאוחר. אנחנו בעצם הזכרנו כמעט את כל השמות של המרכזיות. נכון, יש אסתר רב, יש יוכבד בת מרים, הייתה אלישבע, אבל זהו. והמספר הזה הוא זעום, ממש ממש זעום. ויונה וולך מהבחינה הזאת, עוד יותר מאשר לאה גולדברג ועוד יותר מאשר דליה רביקוביץ', כל אחת בדורה, היא מביאה למהפך. מהרגע שיונה וולך פורצת ומתקבלת כמשוררת אישה שמותר לה לדבר על תשוקותיה, ומותר לה להחצין דברים שעד אז היו בל יאמרו, מאותו רגע ואילך יש גל שלם של נשים כותבות שפורצות והופכות להיות חלק מהשירה המרכזית כאן. אז זה הרגע שאנחנו נקרא ליובל שרף, יובל בואי אלינו, ואנחנו נדבר, נקרא על השיר הכי קונטרוברסלי, תפילין, שהוא הזכיר אותו קודם כמין אמירה כנגד זלדה בירושלים. בוא נקרא את השיר, קודם כל, בצורה נקייה. אנחנו רואים פה שתי תמונות שצילם הצלם הידוע, מיכה קירשנר, בהשראת השיר תפילין. גם את זה וגם אתם רואים פה, יש פה, אמנם זה מסוג אחר, של, אבל זה שני צילומים שהוא עשה עבודות אומנות, בתיאום עם יונה וולך. ועכשיו נגיע לשיר. לשיר. זהו. תפילין. בבקשה, יובל. תבוא אליי. מההתחלה. תפילין. תבוא אליי. אל תיתן לי לעשות כלום. אתה תעשה בשבילי. כל דבר תעשה בשבילי. כל דבר שרק אתחיל לעשות, תעשה אתה במקומי. אני אניח תפילין, אתפלל, הנח אתה גם את התפילין עבורי, כרוך אותם על ידיי, שחק אותם בי. העבר אותם מעדנות על גופי, חכך אותם בי היטב. בכל מקום גרה אותי, אלף אותי בתחושות, העבר אותם על הדגדגן שלי. קשור בהם את מותניי כדי שאגמור מהר. שחק אותם בי. קשור את ידיי ורגליי, עשה בי מעשים למרות רצוני. הפוך אותי על בטני. ושים את התפילין בפי, רסן מושכות.
רחוב עליי אני סוסה, משוך את ראשי לאחור עד שאצבח מכאב ואתה מעונג. אחר כך אני אעביר אותם על גופך, בכוונה שאינה מוסתרת בפנים, או עד מה תהיינה אכזריות פניי. אעביר אותם לאט על גופך, לאט, לאט, לאט. סביב צווארך אעביר אותם. אסובב אותם כמה פעמים סביב צווארך, מצד אחד ומהצד השני אקשור אותם למה שהוא יציב במיוחד, כבד מאוד, אולי מסתובב. אמשוך ואמשוך עד שתצא נשמתך, עד שאחנוק אותך לגמרי בתפילין, המתמשכים לאורך הבמה, ובין הקהל המוכה תדהמה. זה שיר מאוד מאוד חזק, מאוד בוטה, מאוד קונטרוברסלי, הייתה מאומה גדולה בכנסת, עם החברת כנסת מרים גלזר טסה, נכון? כן, זה לא קרה מיד, מה שקרה זה שבהתחלה השיר הזה התפרסם בעיתון 77, שהייתה בו מחלוקת מאוד גדולה בין חברי המערכת, אנחנו מדברים על שנת 82, ממש ערב מלחמת לבנון הראשונה, ובסופו של דבר החליטו לפרסם, הם ידעו טוב מאוד שהם מפרסמים דבר מאוד מאוד פרובוקטיבי. ואז כתבה זלדה ליעקב בסר, שהיה אז עורך עיתון 77, ואני מצטט, כשראיתי את השיר של יונה, חשבתי כי הלוואי ומתתי. לא אוכל עוד להחזיק ביד עיתון שפרסם דבר כזה. ואכן היא לא שלחה יותר שירים לעיתון 77, היא גם מתה כעבור זמן קצר, אז אולי זה קשור. ויש המון תגובות נזעמות, המון אנשים ששולחים מכתבי זעם ומאוד מאוד כואב. אחרי שנה וחצי, משהו כזה, היא כבר הייתה חולה, ונערך איתה רעיון ארוך וחושפני, הפעם הראשונה שהיא גילתה שהיא חולה, מי שראיין אותה היה דני דוטן, הסולן של הקליק, להקת הקליק, לעיתון מוניטין. שלח אותו אדם ברוך, העורך, כדי, הוא ידע שהיא חולה, לשמוע ממנה על העניין הזה. ואז היא הצטלמה, והצילומים האלה זה חלק הרי מהותי בפרובוקציה, היא הצטלמה לכתבה הזאת, צילומים של מיכה קירשנר, מי ששם היה בחור שנכרח בתפילין, הבחור העירום, זה אחיו הצעיר של דני דוטן מהקליק, ובעקבות הרעיון הזה פרצה המהומה. בעצם התחילו לכתוב כל מיני פובליציסטים מאמרים על איך היא מעיזה ו... מה מרשה לעצמה בחורה לכתוב דבר כל כך נורא דרך נגד קודשי הדת, ואז הייתה אותה אפיזודה הזכורה שסגנית שר החינוך, שר החינוך זבולון המר דאז, סגנית שר החינוך, והתרבות כמובן, מרים טסה גלזר, אמרה עליה שהיא בהמה מיוחמת, היא אמרה מופרעת, בהמה מיוחמת וזה גל אחור. אגב, טסה גלזר לא קראה את השיר, היא סרבה לקרוא את השיר, זה מזכיר שרות תרבות אחרות. אגב, מרים גלזר טסה, חברת הכנסת, הייתה מאוד בוטה, די מזכיר קצת את מירי רגב, היא גם למשל פרצה בשאגות נגד איסורי איוב של חנוך לוין בקאמרי, והיה שם בלגן גדול שהיא טענה נגד יוסף קרמון, שיחק את התפקיד של איוב בעירום כמעט מלא, והיא טענה שזה גם כן מאוד בוטה, ואולי לא את הביטוי בהמה מיוחמת, אבל ביטוי די דומה, היא עשתה את העבודה, אתה רואה, היא נכנסה להיסטוריה. היא נכנסה, לפעמים טוב לתקוף משוררים, ככה נכנסים להיסטוריה. מכל מקום, היא התגעגתה בזה שהיא לא קראה את השיר עצמו, אלא טור שבו צוטט השיר באופן מאוד חלקי. היה לה חשוב להגיד שהיא לא קראה את זה. עכשיו, יונה וולך, כאמור כבר חולה, נהנתה מאוד מהמהומה. מצד שני, אמרה לפחות שהיא שוקלת להגיש תביעת דיבה, בסוף לא הגישה שום תביעת דיבה, אבל אין ספק שהשיר הזה, שהוא לא ממיטב שיריה, כן, צריך להגיד את הדברים כפי שהם, זה אחד הדברים המרכזיים שהכניסו אותה לתודעה של ציבור רחב מאוד שמעולם לא חשב לפתוח ספר שירים. אנחנו נראה עוד קטע וידאו שבו קטע מרעיון של יונה וולך עם מאיר שלו, וזה משהו בערך דקה.
חופים. תבוא לשכב איתי כמו אלוהים, רק ברוח. ענה אותי ככל שתוכל. היה לא מושג לעולם, הנח בסבלי, אהיה במים עמוקים, לעולם לא אגיע לחוף. כך כותבת המשוררת יונה ולך, אפשר לאהוב אותה, אפשר להתרגז ממנה, אבל איש אינו נשאר שווה נפש לשיריה. ערב טוב, יונה. שלום. אני רואה אותך עכשיו במוניטור, ראיתי אותך, ואני חושב שאת ממש מצטלמת יוצא מהכלל. תודה. איך את מתייחסת לכך שלמרות שאת משוררת מוכרת וידועה בקרב חובבי השירה בארץ ויודעי השירה בארץ, בעצם את הפרסום שלך בקהל הרחב הביאה לך הגברת מרים טעסה גלזר בהשמצות שונות שהשמיעה עלייך. לכל אחד יש תפקיד באבולוציה כנראה. חלק, כולנו משרתי ההיסטוריה, איכשהו כל אחד עם התפקיד שלו. אז הנה, מרים גלזר טסה גם מתועדת בווידאו. המאבק שהיה לאחר מותה, הלכה לעולמה, ואני מבין שבן זוגה לקח את הפיקוד על העיזבון שלה. כן, בן זוגה האחרון, שמו היה יובל ריבלין. כן. שמו עדיין, הוא עדיין בחיים. ויובל ריבלין חי איתה ארבע שנים, ארבע השנים האחרונות והמאוד מאוד קשות. הוא חי איתה בכפר אונו, ו... מי שהצטרפה לחיות איתם זו אימא שלו, אימא שלו אדלה שהייתה אחות במקצוע. מה, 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 מה קרה? למה הוא... מה שקרה, אנחנו כבר... הוא השר שהשתמשו בשירים להלחנה וכו'. למה? כי הוא חזר בתשובה. הוא חזר בתשובה, אנחנו בתחילת שנות ה-2000 כבר, והרבי אמר לו שאסור, והוא פשוט אסר על שימוש ביצירה של... שמלחינים פנו לקבל טקסטים? מלחינים פנו, ואקום אסר עליהם, וסרטים היה אסור, אבל זה נמשך כמה שנים, ואז פתאום, אף אחד לא יודע בדיוק למה, הוא שינה את דעתו מהיום למחר, הוא כתב לאקום, מותר. אז מותר, ולכן אנחנו מזמינים עכשיו את קורינה לבמה, והיא תשיר שני שירים נוספים של יונה וולך שהולחנו, איפה קורין? היא באולם? קורין, מה את הולכת לשיר לנו? שני שירים של יונה וולך, נכון? כן. השיר הראשון. שיר אחד שהלחנתי, שנקרא שם יש. שם יש. הקהל רואה, קורין, את הטקסט עכשיו על המרקע. מתי הלחנת את זה? אני חושבת שזה השיר הראשון שהלחנתי על פסנתר. יש שני שירים כאלה שהלחנתי על פסנתר, זה הזה ועוד שיר אחד. ובערב של לירן צור שהוא עשה לכבוד יונה וולך ערב, אז ניגנתי את זה ועשינו אלבום מזה. יפה, בבקשה, שם יש. תודה. שם יש סופות, שם יש ברקים, שם יש קולות ואבן על עצים, שם כסף ושם יש חיים. ובעבר השני שותקים ונחבאים, שותקים ונחבאים. ובעבר השני יש תנועות, שם יש גלים, שם יש זמירות וחפל אבים, שם רוחת שמימים ושם יצים. ובעבר
השני שותקים, בממשים שותקים, בממשים ובעבר השני. שם יש שושנים, שם מתעלפים, שם תומכים אהובים, שם מחללים בחלילים, החללים עומדים ובעבר השני שותקים ונחבאים, שותקים ונחבאים ובעבר השני שותקים. תודה רבה קורין, ומה השיר האחרון? של יונה וולך כמובן. של יונה וולך, זה שיר שחבר טוב שלי ילחין, שאני מאוד אוהבת, רן אפרון, זה הגשם. זה הגשם. יש לנו אותו? יאה, רגע, גשר, אני צריכה לגשם. אחרת, איך יהיה גשם בלי גשר? אבל הגשם לא פה, אבל לא נורא. מצאת את הגשר. גשר לגשם. גשר לגשם. זה יהיה גשם טוב. גשם ברכה. זה הגשם שיורד בדשא, זה הגשם שיורד כעת, זה הרגע שעובר כרגע, זה הרגע שעובר מה אל תשאל מדוע, אלא עשה מיד, ואל תגיד ידוע, ואל תקום בצד, ואל תיקח ממני מה שאין תבין, ואל תרצה ממני מה שאין לא מין, ואל תרצה ממני שאין לו מין. זה הפער שנוצר בינינו, זה הפער שנוצר כעת, זה התכף שקורה בדרך, זה תכף שקורה מזמן. אז אל תשאל מדוע, אלא עשה מיד, ואל תגיד ידוע, אלא
שאין עומד ואל תרצה ממני מה שאין עומד ואל תרצה ממני מה שאין עומד והגשם שיורד בגשם זה הגשם שיורד כעת. בראבו. תודה רבה, קורין. תודה רבה, תודה רבה. דורי, לקראת סיום, אני מחזיק פה את הספר של יגאל סרנה על חייה של יונה וולך, ומצוטטת פה אלית ישורון, שאומרת, היא עברה את העולם כמו אדם אחוז אש. האם זה ככה תיאור? אדם אחוז אש. זה תיאור נהדר. כן, ככה. היא חייתה חיים חד פעמים לחלוטין, והיא הייתה לבה געשית, פורצת, ממש מנעוריה ועד יומה האחרון, וכך היא עברה את הקיום וכך היא נזכרת. דמות שעד היום יש לה איזה קריזמה ששלושים וחמש שנה כמעט אחרי מותה עדיין, כעורך כתב עת אני רואה כמה חקייניות וחקיינים קמו לה. עד היום, עד היום, אנשים רוצים לכתוב כמו יונה וולך. ושלושים וחמש שנה זה זמן, זה זמן, אבל זה עדיין נוכח. זו עדיין קריזמה שנמצאת פה ומשרה איזו השראה עקרונית על כל סצנת הספרות והשירה פה. אני מסתת משהו שהיא כתבה בעצמה, אמרנו סיכום, אחוזת אש, קווים לדמותי, היא כתבה. קווים לדמותי שהיו מפוזרים מסביב כמקלות קצרים, ההולכים ונאספים, באים ומתפזרים, מרכיבים קווים לדמותי דמותמונה. מעורבים קווים לדמותי כמקלות דקים, נוצרים וחוזרים כתמונה ומתפזרים. דמות ישר, דמות המעוות, דמות קצר, דמות הארוך, דמות נכון, דמות שלילי, כל אלו נערמו מעברי קווים לדמותי. קווים לדמותי דקים כהרפים שחורים ולבנים ושקופים, לדמותי השלמה, בצבעים מטווים, קווים מעברים, קווים ישרים, מתכונה לתכונה, בדרך קצר, כמוני, אני מעני לעצמי, בדרך ישר. היא כותבת לעצמה סיכום של... טוב, מי אם לא היא? משפט אחרון. יונה וולך היא משוררת נפלאה, ואל תתנו לפרובוקציות הלפעמים נורא מעצבנות שלה, להאפיל על השירה באמת מופלאה שלה. תודה רבה לדורי מנור, תודה רבה לכם, ונתראה בשמונה ביולי על נעמי שמר. בשמונה ביולי, הקדמנו את זה בשבוע, בשמונה ליולי עם מוטי זעירה, עם זמרת ושחקנית, ולהתראות.